הכי טוב שאני יכול לתת לכם, תהיו הכי מפגרים. תשאלו את השאלות כל הזמן, תהיו התלמיד הכי מבאס בכיתה. אל תרגיש נודניק, תהיה נודניק. אם אתה נודניק, תהיה אתה. דיגיטליים, לשווק אותם, לנהל לאחרים את המיזמים הדיגיטליים שלהם, לנהל אופרציות אינטרנטיות ברמה מאוד מאוד גבוהה. ממשק פשוט. אם אתם יודעים לקחת מתכון מהאינטרנט ולהוציא אותו לפועל במטבח, זה בדיוק על אותו קונספט. סרגל נגישות, לעשות את האתר נגיש, החוק מתייחס לזה. מה נצטרך להרחיב? את הידע שלנו. בקוד. שנהיה יחידה ביחד, חברים, ואהבת לרעך כמוך יוביל להצלחה של כולם פה.